חלק מהמשדר הזה אנחנו באמת מנסים להביא גם את סיפורי הגבורה, אבל גם את הקולות של הלוחמים, החיילים שנמצאים ככה בחזית ושומרים על כולנו. מצטרף אלינו סרן שדי גנם, מ"פ בנחל. שלום לך. שלום. איפה אתה נמצא? בוא תן לנו רגע תמונת מצב. הלו. אנחנו נמצאים בקיבוץ סופה מהרגע הראשון של האירוע. ראשית אציין את זכרם של הנופלים שנלחמו בגבורה מול המחבלים ומסור החלמה מהירה לפצועים והנעדרים. אנחנו נמצאים בעוטף, כמו שאמרתי, מאז תחילת האירוע. כן, רגע, אני נאלץ לקטוע אותך, שעדי, כי אנחנו גם מדווחים בדקות האלה על צבע אדום, גם בעוטף עזה ובשדרות. אני מקווה שזה לא תופס אותך שם, אבל תמשיך מכאן. אז כמו שאמרתי, אנחנו בגזרתנו מוצאים התקפות נגד לפשיטות של המחבלים בגזרתנו. אני אומר מכאן לכל עם ישראל, מסר חשוב. אנחנו, המפקדים, החיילים, מלאים מוטיבציה, רוח לחימה, נבצע את כל משימה שתוטל עלינו, על הצד הכי טוב, ואני בטוח 1,000,000% שהמלחמה הזאת, אנחנו ננצח אותה, ובעזרת השם כמה שפחות פצועים והרוגים, כמה שאפשר. זהו. קודם כל, כיף לשמוע אותך. זה גם מסר מאוד חיובי ומעודד, במיוחד ברגעים האלה שכולנו נאלצים להתמודד איתם. ספר לי קצת על המורל של החבר'ה האלה שלך, הפקודים שלך שנמצאים תחתיך. אנשים פה, כולם המורל, כולם רוצים להשלים את המשימה, להחזיר את המצב לקדמותו, שכבר עשינו את השלב הראשוני, להחזיר את המצב לקדמותו, רוצים לצאת להתקפה. ולמד את האויב שיעור שלו, ישכח אותו בחיים, אם יישאר בכלל אויב. יש פה מורל, מוטיבציה, אנשים רוצים, אנשים בעד, זהו. יש הערכה לכמה זמן, הערכה שקיבלתם לכמה זמן אתם צפויים להישאר שם ככה כולכם ביחד? כמה שצריך, כמה שידרש. אתם הייתם בחומש, נכון? וקופצתם לשם, מזירה אחת לזירה אחרת. כל התקופה כבר היינו בגזרת שומרון, בגזרת חומש. לאחר 12 שעות החליף אותנו כוח מילואים, וישר קפצנו להורים המתגלגלים פה. טוב, אני לוקחת את המסר שלך מהרעיון הזה, ורוצה כמובן לשחרר אותך. אנחנו ננצח אותם, וכמה שחשוב שגם הדברים האלה יישמעו ברגעים האלה. סרן שדי גנם, תודה רבה שהצטרפת אלינו, וכמובן, תשמרו על עצמכם. תודה רבה.